שלום שלום לכם, צהריים טובים מהאצטדיון העירוני בנשר, שלוש ריקת פתיחה, סוג של דרבי צפוני, עירוני נשר מול הפועל נצרת עילית, שתי קבוצות שרוצות לסיים את הסיבוב הראשון בליגה הלאומית עם ניצחון. נשר חמישית, הפועל נצרת עילית במקום ה-15, 5 נקודות מפרידות בין השתיים. האמת שקר כאן מאוד, מזג האוויר חורפי, אבל האצטדיון כאן עבר פעמיים שזרוע חורף, קר הדשא מצוין, ואיתי נמצאים שני המאמנים, גם עידן ברון המאמן של הפועל נצרת עילית, גם אלדד שביט המאמן של עירוני נשר. אלדד, נתחיל איתך. לא מעט פצועים חסרים, ועדיין משחק מאוד מאוד חשוב עבורכם אחרי ההפסד בשבוע שעבר. כן, יש נקודות במהלך העונה שהקבוצה עולה לזה לופ שלילי מבחינה בריאותית, ולצערי זה הגיע השבוע. בנוסף לזה יום שלישי גביע וביום שישי אחר כך משחק, נראה איך נסתדר עם זה, אבל לא משנה, אנחנו הגענו לפה עם השחקנים שכל מי שיעלה ייתן את ה-200% שלו, ואנחנו קבוצה טובה עם פצועים ובלי פצועים, ואני מקווה מאוד היום שאנחנו נעשה את העבודה שלנו כאן בבית. אתה יודע, אומרים שאם האוכל בא תיאבון, מגדירים אתכם כמרענן הרשמי של הליגה הלאומית, כהפתעת העונה, עכשיו גם כבר יש ציפיות מכם. תלוי מי מצפה, אני לא יודע. תראה, הליגה שוויונית מאוד, גם היום צפוי לנו כביכול, אתה מסתכל על הטבלה, זה אחיזת עיניים אחת גדולה, נצרת עילית, שעריים שראיתי אותה בשבועות האחרונים, קבוצות לא פחות טובות מקבוצות שנמצאות במקום השלישי, קבוצות מצוינות, יש המון מאמנים טובים בליגה הזאת, הליגה קשה מאוד, הציפיות שלנו נשארו אותו דבר, אנחנו, אין לנו ציפיות ארוכות דווח, אני מאוד מקווה, כמו שאמרת, לסיים את הסיבוב השני עם טעם טוב, חשוב לנו בכל משחק להתפרנס, להביא משהו לקופה, וגם היום. עידן, אם אנחנו מסתכלים על הפועל נצרת עילית מאז שאתה הגעת למועדון, שלושה ניצחונות, שלושתם בבית, הגיע הזמן שתביאו נקודות בחוץ. כן, אמרת נכון, הגיע הזמן באמת שנביא נקודות בחוץ. אני חושב שאנחנו מגיעים למשחק מאוד מאוד קשה, קבוצה ביתית, קבוצה מאומנת, קבוצה שסופגת הכי מעט לדעתי בליגה, עם עוד כמה קבוצות 11 שערים, זה מאזן מטורף, קבוצה שעלתה רק ליגה. זה היה מזכותו לאיש שעומד לידי. אנחנו נעשה את הכל באמת בשביל לפצח את הנוסחה הזאת ולעשות פה משהו מעבר לנקודה גם. אם אני מסתכל על החלק הקדמי של נצרת עילית, בסך הכל רביעה מאוד מאוד מוכשרת מקדימה, דיברת על משחק ההגנה של נשר, אתם אמורים לגרום להם ללא מעט, אתה יודע, סימני שאלה. כן, זה התפקיד שלנו, לגרום להם לחשוב טוב. אנחנו עם באמת רביעה, בחלק הקדמי רביעה טובה, אבל מולנו גם יש קבוצת הגנה, אמרתי שוב, קבוצה מצוינת, ולא חיות פה קרב מאוד קשה. כמובן שאנחנו לא באים להרים ידיים לפני המשחק, אנחנו באים להוציא משהו מהמשחק הזה, ואני מאוד מקווה שבסוף המשחק נוכל לסמן וי גם על אפשר לראות לחיציית יד בין שני המאמנים הצעירים. איזה שאלה. בהצלחה. אנחנו גם אותו שנתון אגב, הכי צעירים בליגה אני חושב. כך שני המאמנים, אלדד שביט ועידן ברון, מחויכים, נחמדים, נקווה שאחד מהם או שניהם יהיו שמחים גם בתום 90 הדקות. בשלב הזה בוני, החבר'ה באולפן, השידור שלכם. פלטקי, אנחנו איתך. 5 דקות של כדורגל בינתיים. 0-0. ואנחנו עם כדור של השוער, זהו סגי מלול. כדור מקו 5 מטרים לרוץ עם ההרכבים, עירוני נשר, הקבוצה הביתית בכחול, תוקפת את השער שמימין, טל בומשטיין הוא השוער, שחקני השדה, קיאל, מימון, חדד, שעבן, ברקטרביץ', אמזלג, אבודי, רול, פנג'ה וצ'ין. הפועל נצרת עילית באדום, שתוקפת את השער שמשמאל, סגי מלול הוא השוער, שחקני השדה. ברקמן, אלמליח, צ'ימאזי, צ'קול, סולומון, סטנולביץ'יוס, כהן, מלכה פלצ'וק ובן לולו. השופט המרכזי בצהוב קובי לחם, עוזרים לו סניר זכריה וחי חן אורפז. אלעד בן דור הוא השופט הרביעי, 7 דקות של כדורגל, בינתיים בלי אירועים מיוחדים, 0-0 בוני. אוקיי, תודה, בוא ניתן קפיצה על המגרש בטדי. 16 דקות של כדורגל, עדיין 0-0. בסך הכל משחק שלא מתעלה לרמה גבוהה. גם כאן המתקן נראה פנטסטי, המתקן של נשר. חד משמעית, אמרתי את זה גם בפריצה הראשונה. שני שזרועים, אבל האצטדיון הזה גם הדשא פנטסטי. איך זה משפיע על המשחק? ובהחלט אנחנו מצפים לא משפיע, האמת מדובר בשתי קבוצות טכניות, אבל עד עכשיו בעיקר כדורים ארוכים, מבטלים על מרכז המגרש, משחק לא מדויק, אבל התחושה שלי שבדקות האחרונות נצרת עילית מתחילה קצת יותר להיכנס לעניינים,
בעיקר בגלל הרביעה הקדמית המאוד מוכשרת, ירדן כהן פלצ'וק, בן לולו ומלכה. הנה הכדור של ירדן כהן, ינסה להוציא את נצרת עילית קדימה, פעם אחת, פעם שנייה, משאיר את הכדור טוב מאוד למלכה, מלכה לפלצ'וק, בצד שמאל של ההתקפה, גשם החל לרדת, פלצ'וק מאבד את הכדור, וההתקפה תהיה של נשר, עם אבודי, אבל גם אבודי לא מדויק. הכדור אצל פלצ'וק, משאיר אותו לסולומון, זהו סטנולוויצ'יוס. אמבה צ'ימאזי, הבלם הניגרי החדש, לא מדויק. ושוב נצרת עילית מתחילה מאחור. סלח. אוקיי, תודה פלטקה, תודה פלטקה, אנחנו איתך פרימו. רן רולי עם הכדור החופשי, הכדור עולה לתוך הרחבה. עדיין לא מורחק, צ'ין יכול לכבוש, והכדור ברשת, וזהו אבודי. 1-0 לעירוני נשר, נאור אבודי, בדקה 25, הכדור לא התלבש לצ'ין על הרגל, ואבודי עם העקב, גול בסטייל, נשר 1, נצרת עילית 0. לטקי, השער הזה משקף את מה שקורה במגרש אצלך? אנחנו רואים כאן כמובן את הנגיעה היפה של כבודי. כן, אבל בעיטה של צ'יפ זה לא הייתה בעיטה. זה היה מגרעיון. יצא לו במקרה והגיע לכבודי ובעיטה, אבודי סליחה, והבעיטה שלו התקיע שער שם, אבל זה היה במקרה, זה לא היה ביצ'ול. פלטקה, נשר יותר טובה במגרש? נשר בדקות האחרונות לאט לאט נכנסת לעניינים. והשער הזה אפשר להגיד נפל די במקרה. למרות שהיא בדקות האחרונות קצת יותר טובה, השאר יכול היה ליפול בשני צידי המגרש. אי אפשר להגיד שנשר okay. הרבה יותר טובה מנצרת עילית. Okay. בסופו של דבר, מצב נייח, שער. 100%, תודה, אנחנו איתך קופל בלוד, אני מבין ש... הנה היציאה של נשר קדימה, עם שעבן. יופי של כדור, הכדור מגיע לדליבור פנג'ה, זה יכול להיות השני! כן! התקפה גדולה של נשר! תראה איזה התקפה הזאת. תראה איזה התקפה מתפרצת, מהירה. נשר מוצא, בוני, נשר מוצא מאומנת, טובה, גם טקטית הגנתית, ובטח ובטח גם התקפית. דיברנו על זה שהם לא מקבלים את הקרדיט כמו שמגיע לקבוצה הזאת. כן, אתה יודע מה? לאור הזרקורים. השער הזה מבטיח להם... אנחנו בלוד. אנחנו, סליחה, אנחנו איתך, פלטקי, אנחנו בנשר. תודה רבה, בוני. אצלנו שתי דקות של כדורגל במחצית השנייה. אין שינוי בתוצאה, 2-0 לנשר. שערים במחצית הראשונה, אבודי ופנג'ה. אין שינויים גם ברכבי שתי הקבוצות, כדור חופשי לזכותה של נצרת עילית מצד ימין עם רגל שמאל צ'קול. מעלה את הכדור לתוך הרחבה, ברקמן מנסה לנגוח פעם אחת. הכדור מורחק על ידי צ'ין. ההתקפה עדיין של נצרת עילית. זהו מוטי מלכה, אבל הוא מאבד את הכדור באזור המסוכן. רן רול עם כדור עומק טוב ונבדל. דליבור פנג'ה יכול לעשות את השני שלו והשלישי של קבוצתו. איזו הצלה של מלול. אתה מבין ששיע החמיא לו בלי סוף על היכולת שלו מול השוער, ותראה מה קרה. אתה מבין, פלטקה? הוא רק התחיל לפרגן. כישף אותו. כישף אותו. אני מקווה שהשחקנים שלו בגולדסטאר יודעים לסיים את זה יותר טוב. הם לא צריכים יותר, 2-0 מספיק. קופל, אנחנו איתך. רן רול מחדש את המשחק במהירות, לאבודי. הנה הרוחב לצד השני, זה יכול להיות השלישי, מימון, כן! 3-0 נשר! שי מימון! טענות קשות של סגי מלול, שוערה של הפועל נצרת עילית, לשופט המרכזי, קובי לחם, על כך שהכדור לא עבד, ונשר חיצה את המשחק מהר, רן רול היה מהיר מכולם, פיקח, כדור לאבודי, הגבהה, הורדה, ושי מימון הבלם שעולה לעזרת אוקיי, תודה. אנשרים בנשר. הכדור לבן לולו בצד ימין, חודר לרחבה. עדיין משה בן לולו מחפש את הרוחב לצד השני. איזה יופי. 3-1. איזה יופי.
רמסיס. בישול גדול של משה בן לולו ובולה אדיר של אמסיס מקרוב, 3-1, ואנחנו בדקה ה-62. גול גדול, שירי, התלהבת מהשער הזה. מאוד. אתה יודע מה, אתה רואה את הריצה שלו, רואה את המשחק, רואה. הוא מקפיץ את הכדור לצד שני, הוא רואה שחקן חופשי, פנוי, קלאסה של גול, איזה תענוג לראות את זה. פלטקי, אנחנו איתך. תודה רבה, בוני, שום דבר לא נעול, חתום וסגור אצלנו. 3-1, ושתי הקבוצות מחפשות עוד שערים. נשר את הרביעי, נצרת עילית מחפשת את השער השני שיחזיר אותה סופית לתמונת המשחק. הקצב הוא טוב, אמרתם מקודם, קר הדשא פנטסטי, ונצרת עילית בדקות האחרונות אחרי שהמשחק הזה הלך לכיוונים לא טובים מבחינתה, חוזרת לעניינים עם השער היפה הזה של אמסיס. פלטקי, אנחנו מחפשים שער בהרצליה, אנחנו מחפשים שער פרימו, מה יהיה איתך? שם פגשה קבוצה מקומית את נצרת עילית. ואיך אמרת, משה? צ'ין. צ'ין, צ'ין, צ'ין. נתן ביטת יאף. ביטת יאף. ואבודי כובש את השער הזה. נאור אבודי מעלה את נשר ליתרון 1-0. נשר קבוצה שבאמת מגיע לה הרבה מאוד קרדיט על הדרך שבה היא משחקת בליגה השנייה, כשהגיעה מהליגה השלישית. הם עולים ליתרון של 2-0 לקראת סיום המחצית הראשונה. פנג'ה עם השער הזה. פנג'ה וצ'ין. וצ'ין וצ'יץ'. ושי מימון מעלה אותם ליתרון 3-0 בדקה ה-61. וכל מה שנשאר לנצרת עילית זה לצמק עם שער יפה ששיה התלהב מאוד. גם מהבישול וגם הסיומת של ג'ורג' אמסיס. איזה כיף לראות שחקן שמרים את הראש, יודע לאן הוא רוצה לתת את הכדור, את הצ'יפ, פה היה צ'יפ. והכדור חותך את הרשת. זה מהלך של כדורגל. שוב שלום לכם מאצטדיון נשר. 3-1 בדרבי הצפוני לעירוני נשר. על הפועל נצרת עילית, יופי של תצוגת כדורגל, יופי של שערים, ואיתי נמצא מאמן המנצח אלדד שביט. אתם מסיימים סיבוב ראשון פנטסטי, עולה חדשה למי ששכח, 22 נקודות, וסיימתם את הסיבוב בסטייל. כן, האמת שזה נקודת ציון, משחק אחרון של הסיבוב, והיה חשוב לנו באופן, אומנם אנחנו תמיד שמים דגש על לנצח והכל, אבל זה היה ממש חשוב בשבילנו לסיים את הסיבוב הזה עם כמה שיותר נקודות, וזה לא שחיוונו לנקודה, אבל היה חשוב לנו להכניס משהו לקופה. אבל באמת החבר'ה פה מהדקה הראשונה הרגשתי שאנחנו מסוגלים, ואנחנו יכולים באמת ללכת על כל הקופה של 3 נקודות. הסיבוב מבחינתנו באמת 22 נקודות, אני לא חושב שמישהו ציפה, זה הירואי מבחינתנו, אבל שוב, חובת ההוכחה עלינו, אסור לנו להסתנבר מזה, ואני מאוד מקווה שהחבר'ה יישארו רעבים ואנחנו גם טיפה נחזק את הקבוצה ואנחנו נצליח לעשות סיבוב שני גם טוב. תשמע, אין בכם הרבה, אבל יש בכם המון. בסופו של דבר, בתקציב שפוי, בלי שמות מפוצצים, קבוצה שעובדת, קבוצה ממושמת, קבוצה מאומנת, והשלם גדול מסך על הקו. קודם כל תודה על המחמאות, אבל זה היה הרעיון בעצם בבניית הקבוצה. צריך לדעת, להבין, אנשים לא כל כך יודעים, אבל אנחנו בנינו פה קבוצה מ-20 שחקנים חדשים לחלוטין. רק 2 שחקנים נשארו מהעונה שעברה מליגה א', ולהדביק את העניין הזה זה לא עניין של מה בכך. אבל שוב, יש פה המון המון שחקנים שזאת שנה שהם היו צריכים ככה, אתה יודע, לתפוס כיוון. חלק מקבלים פה את הבמה, חלק רוצים להוכיח מחדש. יש את שי מימון, אביב חדד. זה באמת, אני חושב, הערך המוסף של הקבוצה הזו. אלדד, תודה רבה, שבת שלום, ואתה יכול לחייך. תודה רבה, תודה. כאמור, כך אלדד שביט, המאמן המנצח, מאמנה של עירוני נשר. 3-1 לעירוני נשר, על הפועל נצרת עילית, כאן באצטדיון בנשר. בוני, חברים, שבת שלום.